אגב, למעשה שליטה מלאה שלנו, המון מצבי הפקעה הגענו. והתקפה אחת, חצי התקפה, הצליחו להשבות, ואחר כך גם הם יותר סיכנו אותנו. אנחנו איבדנו את הסדר, שחקנים יותר התפתחו למעלה. אז מסוג המשחקים שאתה מחמיץ כל כך הרבה, בסוף אתה משלם מהסוג הזה. אין ספק שזה מאוד מאכזב, שזה משחק שני ברציפות, אנחנו מפסידים, אנחנו איזשהו רצף של הפסדים. יש לנו שבועיים להתכונן ולתקן את זה. אם היינו מנצלים 20% מהמצבים שהגענו, אז התוצאה הייתה אחרת, והשאלות הן גם היו אחרות. מה שצריך באמת להתחזק או לא צריך להתחזק, אתם תדעו בהמשך, זה יצא בצורה מסודרת. כמובן שאחרי שהם ישבו, אז איבדנו את הסדר, ואז הם הצליחו לצאת לנו מפרצות ובקלות מדי. אנחנו קודם כל קבוצה מאוד התקפית. זה שאנחנו התקפים, אז במצבים מסוימים זה, אנחנו גם חשופים. ואם אנחנו מצליחים לייצר כל כך הרבה מצבים ולא כובשים, אז לפעמים אנחנו משלמים על זה. זאת אומרת, זה מה שקרה גם בשני המשחקים האלה. לגבי שחקן זה או אחר, לא תשמע ממני ביקורת על שחקן שלי. כן, נראה. ראובן, התחלה קשה מאוד שלך בליגת העל. אמרתי, זה שני משחקים ברצף, התחלה לא קלה. ויש לנו שבועיים להתאושש ולהרים אותם, להיות חזקים. ברגעים כאלה צריך לקחת אחריות, גם שחקנים, גם הצוות, להרים את השחקנים, לעצור את הרצף הזה. אין ספק, האכזבה היא עצומה. אני חושב שבאנו למשחק הזה לקה ראשונה כמו שצריך. באנו, נלחמנו, עשינו דברים יפים, הגענו להמון מצבים שלא ניצלנו אותם לצערי. ואנחנו צריכים לבדוק טוב טוב למה זה קורה לנו. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמי להפסיד בקלטגל ב-3-1 בכל קבוצה, במיוחד במשחק שאנחנו נראים בו טוב ברוב חלקי המשחק. יש לנו הרבה עבודה לפי זה. תראה, אחרי הפסד כזה ואחרי התוצאה נגד מכבי בתל אביב, אין ספק שיגידו הרבה דברים ויאמרו הרבה דברים מסביב, אבל אנחנו צריכים להתרכז טוב טוב דרך לתקן את מה שאנחנו עושים פחות טוב. ואין ספק שיש לא מעט דברים שאנחנו עושים לא טוב כרגע. אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו ולראות איפה אנחנו משפרים את הדברים האלה, כי אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להמשיך להפסיד עם התמרתי, פתיחה מאכזבת, פתיחה לא טובה שלנו. אנחנו נעשה הכל בשביל לתקן את הדברים.